הכל התחיל כשגדלתי בקיבוץ, הכי לא מיוחדת, הכי אחת מכולם. בקיבוץ כולם אותו דבר, כולם לובשים את אותם בגדים, אוכלים ביחד בחדר אוכל את אותו האוכל. ואפילו ביום העצמאות עליתי על גמל עם מישהו שהוא בכלל לא אבא שלי, כי מה זה משנה בכלל? כשהייתי בת 14 ההורים שלי הודיעו לי שהם מתגרשים. ונטו בשביל לאבד את החוויה הקשה שעברתי, התחלתי ליצור ריקודים שיעזרו לי להתבטא ולהוציא את הכאב מהגוף. ואז גיליתי שהמחול זה בעצם האהבה הענקית שיש לי, ושם אני יכולה לעמוד על הבמה ולהיות מיוחדת. שם אני לא כמו כולם, שם אני רק אני. אני לא צריכה לחפש את המקום שלי, אני פשוט נוכחת, אני בבית. לאט לאט עם השנים התחלתי להבין שמה שקיבלתי בעולם המחול זה משהו שאף אחד אחר לא מקבל בחוץ. איזושהי הבנה של הגוף והחזקה של הגוף שבאמת אנשים לא יודעים איך לעשות את זה לבד. לקחתי את כל הכלים שהיו לי מתוך עולם המחול ויצרתי מזה עסק של יציבה נכונה ששם אני עוזרת לנשים גם בשיעורי פילאטיס להיות יותר יציבות וגם בליוויים אישיים וגם דרך קורסים דיגיטליים שמכניסים לי מלא כסף. אבל באמת כסף בצד, אני מסתכלת על עצמי כל יום במראה והכי אוהבת את איך שאני נראית והכי שמחה עם עצמי ומרגישה שיש לי מקום בעולם ויש לי מקום מול המשפחה שלי והילדים שלי ואין דבר ששווה יותר מזה.